בחור אחראי, כל בוקר בשש ושלושים מחכה לרכבת. הוא לא מפחד משגרה שוחקת, גם אם זה בעל חשבון הנשמה. ג'וני חי את הרגע בשביל העתיד, לא מתאים לו לרדוף אחרי חלומות. רוצה אהבה, משפחה ובית, ועדיין מרגיש של דורית מי"ד. ואני לא כמו ג'וני, רוצה לחלום, שורף עוד סיגריה, מתחיל את היום. רוצה לראות נופים בעולם, להרגיש בכל רגע אני חי וקיים. ג'וני מתחיל להתעייף מהשגרה, מתהפכת לו הבטן, קורצים לו נופים וגם חלום ישן, הכסף לא עושה אותו מאושר. ג'וני מחליט לקום ולשנות, אף פעם לא מאוחר להיות עצמך. בין 40 דירה, כלב יגואר צנוע עלק, החליט לעזוב כל מה שבנה. פתאום ג'וני כמוני רוצה לחלום.